Tonight I'm gonna have myself a real good time. אירוויזיון, תהילה או ביזיון. היוש! קוראים לי מוריה, ואני החלטתי שאני הולכת לנצח באירוויזיון. אולי לא של השנה, אבל בטוח של שנה הבאה, שיואו! ואמרתי, איך אני אעשה את זה? איך אני אעשה את זה? ואז החלטתי שאני הולכת לראיין את כל הזמרים שזכו באירוויזיון. אז זה מה שעשיתי. כי חשבתי שיש לי תקציב, ואז הבנתי שאין לי תקציב. אז לא היה לי תקציב, ומה שעשיתי זה שהלכתי לראיין את מי שעזר להם לנצח. יש לנו 4 ניצחונות של ישראל באירוויזיון, ואני הלכתי לראיין אותם. שיואו! בואו נראה אותם! אני מעצבת תסרוקות של יזהר כהן לאירוויזיון. ישבתי עם יזהר, אמרתי לו, איך נהיה ייחודיים? איך נהיה ייחודיים? תסתכל עליי, אני הולך ברחוב, אף אחד לא, כולם מתמגנטים, תעשה כמוני, אנחנו נזכה בטוח. עשה כמוני, אפרו בשיער, זכינו. הכוריאוגרפית של להקת הללויה עם גלי עטרי. אמרתי להם, הכוריאוגרפיה בטוח תתפוס. לימדתי אותם בערך 3 חודשים את התנועות הבסיסיות. היה קשה עד שהם קלטו, אבל זה הולך ככה: ימין, שמאל, ימין, שמאל, בדיוק בקצב הזה. זה מה שהם עשו וזכו. וואלה, אני הייתי מעצב בתלבושות של דנה אינטרנשיונל. חשבנו מה יתפוס את העין כדי שאנחנו נזכה בתכלס, כי צריך זכייה באירוויזיון. אמרתי לה, תקשיבי לי טוב, אני מומחה בינלאומי, נוצות תמיד תופס. הראיתי לה את הלבנות, לא אהבה. הראיתי לה את הוורודות, לא אהבה. החלטנו ללכת על צבעוני, ככה זכינו. כתבתי את השיר לנטע ברזילי, ישבנו ביחד, אמרתי לה, תשמעי ממי, אם את רוצה שמשהו יתפוס בחיים האלה, את צריכה שלא יהיה קישוריות. אין קשר בין משפט למשפט, אין קשר בין בית לבית. חוסר קישוריות זה מה שעובד. רק אולי נכניס קצת פמיניסטיות פנימה. ואז אני אמרתי לה, אני לא בובה. אני לא בובה. עשתה את זה. זכתה. אז זהו, אני מוכנה, שיואו, איך אני מתרגשת! האפרו שלי, את מעצבת תסרוקות, בטוח יעוף על זה. יש לי כנפיים, עיצוב התלבושות שלי ורוד ומהמם. עבדתי על תנועות הליכה, תנועות הריקוד, אני מוכנה, וגם המסר בשיר שלי, הורס. זהו, אני מוכנה. לוקחת נשימה. זה השיר שיזכה בשנה הבאה באירוויזיון. אדולי, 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 אדולי,